שרוצים ללמוד ביחד, גרים ביפו, גרים ביחד באותם בניינים, באותם רחובות. כל מה שאנחנו דורשים זה שהעירייה תיתן לנו את הזכות להמשיך עם הגנים שלנו, שעמותת יד ביד מלווה. מה שאנחנו רוצים זה לא רק שידברו, שיכניסו איזו מורה שדוברת ערבית לתוך כיתה כמחנכת, אנחנו רוצים שכל הבית ספר יתנהל בצורה דו-לשונית ודו-לאומית, ושאנשים יכבדו אחד את השני, ושיכבדו את החגים של השני, וללכת לפי לוח שנה שהוא מכבד את שלושת הדתות ואת שני העמים, וזה מה שאנחנו רוצים. והעירייה רואה שבדו לשוני זה רק לתת מורה שדוברת ערבית בתוך הכיתה ושידברו מדי פעם בערבית. מה שאנחנו מחפשים והאג'נדה שלנו זה לא נמצא באף בית ספר בתל אביב. יש בית ספר כזה בירושלים והוא בית ספר מדהים, יש בית ספר בגליל, ותל אביב בולטת בזה שלא נותנים לנו ללמוד ביחד באופן שוויוני, באופן אמיתי, באופן שמכבד את התרבויות של כולם, ואנחנו נדרוש את זה. לא חסר לעירייה מבנים. מבקשים שייתנו לנו שני חדרים, לכיתה א' ולכיתה ב', זה מה שאנחנו מבקשים. אנחנו לא נלמד בשום בית ספר אחר, אנחנו רוצים כיתה א' דו-לשונית. יפו דורשת חינוך שוויוני. תודה לאחמד!